רגע, חכה. אז מה קורה חברים? כאן בסרטון חדש של ליאל ונחוררית, אנחנו באים להביא לכם תוכן ליוטיוב ישראל. אז בבקשה תנו לייק וסאב, מעריכים אתכם. תודה רבה, אתן בסרטון. אז נאורי, מה אתה אומר נעשה היום? איזה באטל, אחד טוב. ליאל, בבקשה תן לנו אזורים. לא משנה. אבל אל תחנוק את המשחק לחיילים. אתה יודע, בוטי. אני יודע, אני יכולים להכיר. היה לך שוזים ירוק, כחול כאילו. זה אף אחד לא מאוד. טוב, אז תגידו איך עבר עליכם השבוע, מה אתם מתכוונים לעשות? כל מי שרוצה לתמוך, שישימו קוד ליאל בחיים. עוד מעט תהיה. מה? מתי הספיקו לי לקנוס את המזריון? מה? אני בטח פראייר. לא. מדליון מאוד קל לגלל. איפה הם? בואנה, אני פשוט לא מכיר את המקום הזה. רוצה ללנצפיד, ללנצפיד. אני יודע. הנה. יאללה ליאל. ליאל. תהרוג אותו ליאל, אל תאכזב את הצופים ליאל. תרסס, רסס ליאל. הנה, אל תאכזב אותנו. טוב. כפיים ליאל. שנייה, חוזרים. אוי,
שלום, חזרנו. כן, היה לנו קצת כמה דיבורים פה. יואו, איזה מעצבן זה, אין לנו שקל במפה. סתם כמה בנייה גדולות. בן אדם הזה הרג אבל לא לוקח את הלוט. איך הוא יכול, תגיד? רגע, עכשיו תיגע תפצה או איזה? את זה, מה ש... לא, השני. זה? כן. לא יודע. תראה כמה מוריד שלך, תכנס ל... יש פה בן אדם, תהרוג אותו לי. בנה. למה לא אתה לוקח איתך הילים? כי לא חשבתי על זה. אל תיקח את הריף. אל תשים את הריף. זה יהיה חללית. לא, היא מאוד רחוקה. אתה רואה, שמה. סטארט ויידר! זיבי שלי, אני בורח מפה. ליאל, תהורג אותו ליאל. אל תחזב את הצופים ליאל. ליאל, תבנה נורמלי. לומד איך בונים ונגמר לי כל הבניות. לא נגמר לך, יש לך עוד מלא. אתה רואה שאני ארוג אותו? הוא נוב. מה אתה רוצה? תביא, אני ארוג אותו שנייה. לא? שוטגן, תהיה על שוטגן. טוב שם, תחזור, שים הגדולות בגדולות איך אתה טוב שלך, אמרתי לך, אני גאון. תראה את זה. עוד שנייה רב. נראה לי היה פה ריפט למטה. לא. לא אחי, למטה. לא. תראות כאילו את השוטגן. לא ראייה. נראה לי מערכת החרב הזו. בקומה, בקומילים. לא. כן. תראה את זה. עכשיו בוא נבוא. זה מורד 170. זה אתה טוב, ושאני אמרתי... נראה לי שים רפט ותנסה לחפש אנשים. לא, רגע, איפה הרכב שלי? הרכב שלך נראה לי את העין. די מה לא תכף... הנה אמרתי לך שראיתי רגע. וואי, בן אדם. יואו, טוב לך. איך הדבקת לו את האש הזה, זה היה מספיק. למה אין לך צ'ק לעזאזל? אם בא אליך, אז שים ריף. שים כבר עכשיו. ואולי יש פה אילים, יש שם מדקיט. לך, נמצא אבל שלא יראה אותך, רוץ. מאיפה הוא ירה לך? אפילו לא ראיתי. אני גם לא. הוא פתאום הדביק לי איזה וואחד ככה. אתה רואה? הנה, סתם סיריף. ברח למקום אחר שלא יראה אותך. כן. יופי, הלך לי האלים. אתה יכול לפתור לכל מקום. הנה, כנס לפה, אין לך מלא אילים. יש פה איזה אילים. לא, זה יודע שזה הדבר הזה. קח את זה, זה מטורף.
מה זה? לא חשבתי שזה זה שם. תופסים ספיירמן? אני צריך לחפש טילים. אין פול דמג' עם ספיירמן. לא. באמת כי... לא רציתי לבדוק אם יש פול דמג'. גם ראיתי למטה יש את החביות. הנה. ספודרמן. בוא נבין מאיפה הבחור הוא בא. זה וואחד בונוס. מאיפה זה הגיע? נראה לי הוא היה על אחד מהערים. כן, כן. חלל לוש. קח את החלל לוש. אבל קודם כל תהרוס אותה לפני. תראה לאט. אבל תסתכל על החלל... לא, הולך אליה. אתה איך מצלול בה? אומייגאד, בדיוק בן אדם בא אליי. טוב 7. טוב שחלל. תקפוץ עליו. לא תלך להורים בהר. כן, הילד, אתה נותן לו טראומות. זה נראה לי אמין, פגע לך. לא, אתה מת. טוב, חבר'ה, זה משחק מציק. אנחנו היינו, אתם הייתם, ביי ביי.